מה הדבר החשוב ביותר לעשות מיד אחרי שמתרחשת תאונת דרכים ואתם נפגעים בתאונה? שלום, אני מוטי אורנג', עורך דין לנזקי גוף, ואלו הדברים החשובים שתעשו מיד לאחר שנפגעתם בתאונת דרכים. הדבר הראשון זה להזמין אמבולנס ולהתפנות כמה שיותר מהר לבית חולים. כאשר יש שיהוי בכל מה שקשור לקבלת טיפול רפואי, הביטוח בשלב מאוחר יותר ינסה לגמד את הנזק שיתרחש לכם. אז אתם מרגישים שנפגעתם בתאונת דרכים, מיד להתפנות לבית חולים, מיד ללכת לטיפול רפואי. הדבר השני זה תשמרו ראיות של תאונת דרכים, שזה אומר בזירה, אם יוצא לכם לצלם את הניירת שמגן דוד אדום נתן לכם, תשמרו את הראיות, תשמרו את המסמכים האלו, שבאמת נדע ובאמת יהיה לנו סימוכין ומסמכים שאכן התרחשה פה תאונת דרכים. והדבר השלישי, אם יש עדים בזירה, אם יש אנשים שראו את תאונת דרכים, הכי טוב שתחליפו איתם מספרי טלפון, על מנת שכאשר, אם וכאשר, זה יגיע לשלב שיצטרכו להביא עדים, שיהיה לכם עדים שבאמת ראו את התרחשות התאונה, ויוכלו להעיד שאכן התרחשה פה תאונת דרכים. מקווה שהטיפ הזה עזר לכם, מקווה שהטיפ הזה סייע לכם, וכמובן, אם יש לכם שאלות נוספות, תשאירו פה פרטים, ואחד מהצוות יחזור אליכם בהקדם.